חוץ מיוגב אחיון כולם התחלפו. מה זה חוץ מיוגב? יוגב... חוץ מיוגב. מה? כן. כולם התחלפו, כן. לא, גם דווין סמית. שלושה אחרים, אליהו, הנדריקס ובורשטט, הם החדשים. כן. דיוויד יודע אולי טוב ממני מה מצב הרעננות של השחקנים שלו. בורשטט, כדור לפים על הנדריקס, ששם את השתיים. אל מחתי, הנדריקס לכדור חוזר, 16. גוני ישראלי, נחסם טוב על ידי הנדריקס, אבל מצליח לקחת את זה. שניות, 7, 6, 5 שניות. לוקח את הכדור עכשיו נעימי עד הסוף, מחתי, סמית. מנסה לקחת עכשיו את סטרוברי, מתחת לסל, הנדריקס, שם את השתיים וגם עבירה. דוד ויתר על סופו שריכז יותר מדי תשומת לב. ברנדו בא לעזרה, אתה יודע, מאוד קשה לא לבוא ולעזור במצב כזה, אבל יכול להיות שהיה יותר טוב אם היה מבטר. אני לא פתוח שסמית תקף את השחקן שלו. הנדריקס מדייק גם בכדור הזה. מכבי ב-20, גרנפלד מוציא אותו עכשיו ליוגב מרחוק. הרבול שלו. הנדריקס מתחת סיריות. לנגפורד עכשיו להתקפה, כדור אחרון של המחצית, 39-33 ירושלים, זהו לנגפורד, שתי שניות, שנייה אחרונה להנדריקס, לא מצליח לשים את זה, סיומה של מחצית ראשונה, מפתיעה, לוקח שלשה שלא נכנסת, הנדריקס לכדור חוזר, סך תשע. לסטרוברי, גוני ישראלי, חזרה סטרוברי, שש שניות לדרוף, קדיר, חודר עם זה פנימה, נקים את בורשטיין. הנדריקס לא נכנס במעבר, הזדמנויות למתפרצת מתפספסות. הנדריקס הולך עם זה עד הסוף ושם את השתיים די בגלילו. חיכיתי לזה גם קודם, זה המוב של הנדריקס השנה, הסיבוב הזה קיבל שם בומבה, הפיזיותרפיסט רפי ורשובסקי מטפל בו, לכן הוא לא על המגרש. תודה. הנדריקס מתקן החטאה של לנגפורד שם. הנדריקס קדיר. ורמי מגיע מאחור. לא קרה הרבה שנים במסגרת משחק ליגה. ירושלים לא ניצחה ביד אליהו במשחק ליגה. לנגפורד. אבל הוא מנסה. מנסה. הוא מנסה.